ובטעות החלקתי על הפרוחים של הנהר, גם אהבתי אותם. עודד, מה? בין שתי האוזניים אין לך כלל מוח. עודד, מה? איך הכל מוסף כמו בסיפור הנוח. איך הרסת את הכל, אין לי פרנסה, אין בית. לא תיאלץ ידיים, כל זה ייגמר ברע. תלמד לזרוק את הנעליים, או שתלך יחד כל השנה. למה? כי מערכת את היונה. רגע, אני אומר, למה לתת לבניין לשוטרים מטרה? בואו נפליג בו! אולי הייתה זו החלטה נכונה, כשמעכתי את היונה. עודד, עודד, עודד